מפגשים הקרוב, זאת שפעם אני מיכל, כמו שאתם רואים, זאת מצלמה חדשה. איכות יותר טובה משמע מצלמה חדשה. כן, אז ההורים שלי קנו לי ליום הולדת שלי, קצת באיחור, אבל כן, את המצלמה קנון 700D שמאוד מאוד רציתי. אני בדרך כלל לא מבקשת בקשות גדולות מדי, אבל הם הסכימו לקנות לי אותה, וממש ממש שמחתי. ועוד משהו שהם קנו לי זה... where is it? הנה, הם קנו לי את הבושם פנטזי של... רגע, בריטני, הפלתי, שזה בעצם אחד הבשמים החדשים שלה, זה 50 מילי, כן, וזה The Nice Remix, שזה כזה, זה ריח דומה לרגיל, דומה לזה, אבל הוא בעצם בריח טיפה יותר שונה. ועוד משהו שחברתי הטובה, היוטיוברית מאיה ברקוביץ' קנתה לי, זה הבייביליט שאני ממש ממש אוהבת את זה, כן, הנה. זה מחברת מייבילין, ויש לזה ריח של קוקוס? מה זה? יש לזה ריח ממש מתוק וטעים, ואני אוהבת את זה, כן. אני בעצם מראה לכם את כל הקניות שלי משנת 2014, כי פשוט אני... עשיתי קולקטיב הול, פשוט כל הדברים שקניתי מ-2014 ולא הראיתי לכם. אז אני אחלק את זה לכמה דברים. יהיה לנו סרטון קניות איפור וטיפוח, ויהיה לנו סרטון קניות בגדים. אז, ועוד כמה דברים, גאדג'טים וכולי. אז בואו נתחיל. אז אמא שלי קנתה לי מימלין קרם ידיים בריח אושן, ריח מאוד מרענן. ועוד משהו שהיא קנתה לי זה הגלוס האהוב עליי של אלין, שכבר, כן, אני חורשת עליו, והוא כזה ורדרד אדמדם שקוף על השפתיים. ועכשיו נעבור לסופר פארם. אז קניתי מהסופר פארם משהו שפעם השתמשתי בדוגמית שלו וממש ממש אהבתי, וכולם חופרים עליו שהוא ממש ממש טוב. זה האוזי, שזה ה... מסכה לשיער של 3 דקות ובום, השיער שלכם פשוט רך וחלק ונעים וכיפי ווואו. קניתי את המייפה המיני של לייף למניעת בעיות חניכיים, כמו שאתם רואים השתמשתי בו כבר. את המייפה הירוק של לייף למניעת הששת שגם השתמשתי בו. את הלוריאל פיור זון לטיפול בנקודות שחורות, שזה יכול לשמש גם כמסכה לפנים וגם כ... פילינג לפנים, שהשתמשתי בו מלא כבר. דאודורנט של קרליין, שזה הסנסיטיב, שזה בעצם מרגיע את האור. הייתי צריכה דאודורנט ספרי כי זה הרבה יותר נוח לשימוש כשאתם מזיעים וכל הדברים האלה. הלובלו החדש, שהוא קטמטם כזה, אפרסק, פרוטי שיין פיץ'. הייתי צריכה קרם פנים יומיומי ל... נגד השמש, אז הייתי צריכה SPF מאוד מאוד גבוה, כי בצבא אני כל הזמן בשמש. אז לקחתי את ה-SPF 50 של לייף, תחליף לשימוש יומיומי. וקניתי את שלישיית המגבונים של דוקטור פישר, ששתיים האחרים כבר נגמרו לי, וזה הסדרה של האור הרגיש. דאודורנט נוסף כזה שהיה לי פעם, והוא נגמר לי, אז פשוט קניתי אותו שוב, של פא, שזה ספורט 72 שעות. ועוד אחד של פא, שזה גם ספורט, שזה 96 שעות. ומברשת שיניים של אקוופרש, אם זה מעניין מישהו. ומשופרסל קניתי שני חבילות כאלה של מגבונים להסרת איפור. ואחרון חביב, הגענו לביוטי קר. אז קניתי כדורי כותנה קוסמטיים, כי אני רוצה לעשות לכם בעצם את אתגר הצמר גפן. והייתי ממש צריכה פדיות כותנה קוסמטיות, אז הן הרבה יותר נמוכות מהכדורי צמר גפן, אז קניתי גם את זה. ממש ממש רציתי את אחד מהבשמים המתוקים, יש להם בשמים כאלה של כל מיני מאכלים טעימים, אז חיפשתי את הקוקוס, לא היה, אז פשוט לקחתי את הצמר גפן שהוא גם בריח ממש ממש מתוק, ואני מתה לשים את זה על הגוף. והייתי צריכה מברשת שיער פשוטה, אז כן. מחדד קוסמטי לכל מיני עפרונות, הייתי צריכה את זה פשוט. קניתי את הסיליקון לשיער שקוראים לו ריפלקס, כי פשוט השיער שלי משתגע לו, ונראה לי זה יכול לעזור. קניתי את המסקרה השקופה החדשה שלהם,
שפשוט הקודמת נגמרה לי, וזה ממש טוב לי לגבות, אז 30 יחידות של מגבונים להסרת איפור מהפנים והעיניים, שאני מתה לנסות את זה, לראות אם זה טוב. קניתי את האייליינר השחור ששמעתי עליו מלא דברים טובים, זה מספר 01 וזה השחור. צללית קרם עמידה במים מספר 05, שהיא כזה בצבע לבן, שימרי, נצנצי, כזה יפה בקיצור. מתאים לצבע העור טבעי כזה, אחלה. קניתי את המייקאפ מוס של... קניתי את המייקאפ מוס של ביוטיקר ואני בגוון 03. והדבר האחרון זה פשוט הייתי צריכה אציטון, אז אמרתי הפעם אני אלך על אחד יותר גדול, וזה בעצם המסיר לק ריחני שלהם. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון בגדים קניות המחשב נחמה, כן, הנה פוף. הסרטון קניות בגדים הבא. ביי.